מזג האוויר הסוער שהוריד אתמול כמויות גדולות מאוד של גשם בצפון השרון, הוביל אמש למותם של ערן ארנשטט, בן 74 מבנימינה, ואלי אגבריה, בן 44 מערערה, שנסחפו במכוניות שלהם בשיטפונות. ואיזה עבדה זאת? איזה עבדה שהבן אדם הזה לא צריך להיות פה היום? ממה? מזה שירד גשם. זה שהוא לא בחיים היום, זה העובדה שגמרה לי את החיים. ערן ארנשטט היה בדרכו הביתה מזיכרון יעקב, כששכנו התריע לפניו בשיחת טלפון בשעה 5:30, שהאזור מתחיל להיות מוצף. בסביבות השעה 6:30 ראה אותו שכן נוסע במורד הרחוב עם מכוניתו, הוא מגיע סמוך לביתו. כאן ירד ערן במכוניתו, הגיע כאן לאזור הזה 10 מטרים בלבד, אנחנו יכולים לראות את ביתו, נמצא כאן ממש בקצה הרחוב, מים בגובה מטר כמעט עד המותניים, הציפו כאן את הבתים, ברגע שהוא מגיע לכאן ולא כל כך מבין בשעת החושך את המצב, הוא בעצם נסחף. לאחר שלא ענה לשיחות טלפון של זוגתו, חיה, החלה משפחתו לדאוג. כשהשכנים שמעו על כך הם סיפרו לו שראו אותו ברכבו שעה קודם לכן, ואז החלו החיפושים. כוחות ההצלה מצאו אותו במכוניתו, במרחק 700 מטרים, מהמקום שבו נראה בפעם האחרונה, ונאלצו לקבוע את מותו. זיהיתי אותו איפה שהאוטו נמצא, וזהו. והתפללתי שאני לא אזהה אותו, וזהו. שהעולם יזכור אותו, ותודה לאלוהים שנתן לי 15 שנה איתו. וחבל שהם נגמרו כל כך מהר. עלי אגבריה בן 44 מיארה יצא עם בנו ואדם נוסף ממאגר מים שבו עבדו לכיוון ביתם. הם ניסו לחצות את הנחל בג'יפ ונסחפו. הבן והנוסע הנוסף הצליחו לחלץ עצמם ועלי נסחף. מפעדת מי סרט לפחות על הסיירה, קלבת הסיירה ואנחנו נג'רפנו. אני בעדת משית בנהר 30 מטר ואבוי בערש שוון לך. בני משפחה וחברים חיפשו אחר עלי במהלך הלילה, ובסביבות השעה 5:00 נמצא רכבו בתוך הנחל באזור גבעת נילי, ובתוכו גופתו של עלי. המשפחה פתחה ביקורת על המשטרה בטענה שלא הגיעו בזמן. אז ברעי כאן בלמכן נקבו? כן בלמכן, בס הם מה סעדוש במחל. احنا اللي تعالنا اللي احنا اللي طلعنا وانا اللي نقبطوا بالله. בנהריה כבר מורגלים לראות מדי פעם בחורף את נחל הגעתון עולה על גדותיו, אך אמש רחוב הגעתון הראשי בעיר והנחל הפכו אחד. בום, לתוך המזדה, תראה, בום. מיום שבת נהרגו 4 בני אדם מפגעי מזג האוויר, ומופנות טענות כלפי שירותי ההצלה על תפקודם הלקוי. כעת כדאי לזכור ולהיערך בהתאם לקראת יום רביעי, שבו צפויה סערה נוספת לפקוד את אזורנו.